שלום וברכה מוריי ורבותיי, למדנו איך להיות מאושרים, למדנו מה לעשות בכדי שהחיים יהיו דבש, סוכר ותותים, אבל הנה פתאום ראינו מישהו מהמשפחה או מבחוץ שמאוד מאוד מאוד כועס עלינו, מישהו שמקפיד עלינו, מישהו שבטוח שהרסנו לו את החיים. האם זה אמור להעיב לנו על האושר או לא? האם זה אמור לגרום לנו להיות עצובים יותר, מצוברחים יותר, או שלחילופין יש להתעלם מכך ולהמשיך באושר הסדיר? שימו לב טוב, אחת מהשתיים, או שאתה באמת אשם במצב רוחו של השני ובקעץ ובמרמור המתחוללים בקרבו, או שלחילופין אין בך שום אשמה ואלו סתם דמיונות. הפתרון צריך להיות אחד משלושת הצעדים הבאים. אם באמת עשית משהו, לך ותכפר על כך. לך ותתקן את מה שעשית, תבקש סליחה, תחזיר את הכסף שגרמת להפסד, ורק אז תוכל להיות באמת מאושר. אם לא עשית כלום והבחור סתם מדמיין, לך ותנסה להסביר לו את זה. תתנצל, תראה לו עד כמה לא עשית כלום, ותנסה להשיב את היחסים למסלולם. אבל אם לא משנה מה תעשה, הבחור עדיין ממורמר ובטוח שאתה הוא זה שהרסת לו את החיים, מרגע זה ואילך, עליך לשכוח ממנו. האושר שלך לא אמור להיפגע מדברים לא צודקים ולא נכונים. אם יש משהו צודק ונכון, צריכים לטפל בו. אם אין משהו צודק ונכון, צריכים פשוט להתעלם ממנו. כי מכאן ואילך, אם אתה לא תתעלם מאותו אדם שמתנהג בצורה לא נכונה ולא הגיונית, אתה הוא זה שגורם לעצמך לאבד את האושר. הוא לא אשם בכך. הוא נתן לך את תוכן הדברים. איך היה אומר מרן הרב אלישיב זכר צדיק וקדוש לברכה? כל מה שמגיע אליי, כל מה שאני שומע, מגיע עד הכפתור של החולצה. שום דבר לא נכנס ללב. כי ידע כבוד הרב עד כמה הוא צודק ועד כמה הוא צדיק. הוא ידע שאין שום דבר שהוא אמור לשנות. אם מישהו מדבר לא יפה, אני אמור לקחת את הדברים ולהשליך אותם. כל אחד אחראי על האושר שלו. אם יש בעיה פותרים, ואם אין בעיה מתעלמים, וזוכים לחיים שלווים, שקטים ומאושרים. ברוכים תהיו.